איפה באנו, דניאלה? הנה שיח. אמא, אמא שלו. כן, היא המליטה אותו, תלכי לשיח, תלכי תראי אותו. חופשי, הוא קטן, תראי כמה הוא קטן. לא. תתנו להם. אני רוצה לתת. אבא תקרב להם את האוכל. זהו, בוא נראה. איפה זה סוס? ואז אבא של לימור בא וחולב את הפרות. מה הוא עושה? הוא קורא לפרות, באות לפה שש פרות. בנה, תראה, בואו כנס, בואו. תיזהר על הראש, לא? בסדר, בסדר. בואו קצת עוד. איפה אתה? אבא, הם בורחים לי. אז תלכי, הם מציקים לי. בסדר, אני מקבל את הברכה. הברכה? ואתה עם כל החמולה? איזה כיף, איזה כיף. הייתי צריך בבית, היה דרך כיפה, חברים. דודו. זה רק עזים, נכון? כן. יונת, איך פה אתה יכול להיכנס אם אתה רוצה עליך? מה? בואי, איפה דניאלה? איפה קטנים? אני רוצה את זה. יאללה, אז תלכי למי שאת רוצה. אבא, הם בורחים לי. הנה זה בא, הוא כמות. זה הוא מחפש ציט. אני רוצה ללטף אותו בזנב. אז תלטפי אותו. אבא, אני רוצה ללטף אותו. היי, תלט פה. אני אוהב שאתים חלב, בובי. אני אוהב שאתים חלב. אה? אני אוהב שאתים חלב. יש להם פה כמו פילה של חלב. אני אוהב שאתים חלב.